אהלן, אני רוצה לתת טיפ קטן על איך להכניס את הכלבים לממ"ד בצורה טובה ואיך לשמור עליהם רגועים בתוך הממ"ד. אנחנו כולנו מתמודדים עם אותה בעיה, כל בעלי הכלבים פוחדים מהאזעקות, אז איך בכל זאת אנחנו יכולים לעשות את זה טוב? ברגע שיש לנו את ההתראה הראשונה מפיקוד העורף, להכין חטיפים, להכין שתייה או להכין איזשהו משחק שהם אוהבים, ברגע שיש את האזעקה, להתארגן פנימה. אני למשל הפכתי את זה לכיף. אני רצה בבית ואני צועקת, לממ"ד, או מי בא ודברים כאלו. הם רצים כמובן פנימה, ברגע שהם מתיישבים, אני מושיבה אותם בשורה, נותנת להם חטיפים, ואז אני מתחילה בעצם לעשות איתם איזושהי התעסקות. לתת יד, לתת איזה משחק הם רוצים, מוציאה להם דברים, בעצם משעשעת אותם. בעזרת זה שאני עושה את זה, גם לי הזמן עובר יותר בקלות, כי אני עסוקה בהם ולא בפחד מהטילים. ברגע שכולנו נרגעים, אנחנו יושבים ומחכים לשחרור של פיקוד העורף. אם עזרתי למישהו, אני שמחה.